שלום לכולם, אני פה בפרק חדש של הישרדות מיינקראפט. אז אנחנו צריכים להגיע לגיהנום בגלל שעדיין אין פה את הנדר, אין פה את האנד, ובגלל זה אנחנו לא עושים את זה שם, ואולי מתי שנעשה את הגיהנום אז אולי אנחנו ניכנס. אז בקיצר, בואו נתחיל במפה חדשה שיש בו סיד. אוקיי, אז זה הסיד. נכנסים אליו, כותבים 3 פעמים H, ואז עושים survival ונכנסים. מה שראו פה, מדבר, קקטוס, והיחיד מכל הכי מגניב הוא שתי וילג'רים האלו המחוברים, שזה מאוד מגניב, שזה וילג' שזה שתי וילג' רק שהם חזרתי. אז שם היא הבת שלנו, בגלל שכל הזמן עשיתי את הסיד הזה, ואז כל הזמן גרתי פה, זה הבניין. What the fuck? רק פתחתי עם החולצה מהאיירון, פתחתי את הדלת וזה הוריד לי מזה. זה לא הגיוני. אז אני אעשה כזה ככה. אני אעשה כזה דבר. פה יהיה קראפטינג טייבל, ופה אני אשים. פה יהיה גם קראפטינג טייבל, פה אני אשים. פה יהיה שם תנור, שתי תנורים מעל, ואמרתי פה קראפטינג טייבל, בואו חצים. אנחנו נגור בכפר, אנחנו נעשה בו המון דברים וזה, חייבים ללכת לנדר, אחרת זה לא יהיה סוף. ואם אנחנו לא נלך לשם, לא יהיה לנו סוף לפרק. חבל שלא יהיה לנו.
אז יהיה לנו ערוץ שזה לא ערוץ שלי, זה ערוץ של דוד שלי והוא יצלם, שזה יהיה בעוד 8 ימים, שביום חמישי אנחנו נצא לחופש הגדול, וביום חמישי הזה ואנחנו נבנה עיר, אני ודוד שלי ותומר, אנחנו נבנה עיר במיינקראפט, וכבר ארגנו ואולי אנחנו נצלם פרק שאנחנו מארגנים את הערוץ, ואני אצלם אותו על בטוח, ויש לנו גם את דוד שלנו לידור, שלא יש הכי הרבה סאבים, בגלל שהוא לפנינו עשה את הערוץ. אני כל הזמן שהטלפון שלי נתקע כל שנייה וזה, אז אני מאפס את הטלפון ואז אני צריך ליצור ערוץ חדש. בגלל זה אתם לא רואים עוד. וזה בערך הפרק הזה, הסרטון הרביעי שלי שעכשיו אני מצלם, ואולי אני אעלה אותו בגלל שאני קודם צריך לצפות בו ולראות אם הוא מתאים לערוץ שלי, של אליאב גאמינג, ואנחנו נמשיך בסדרה. אז יופי, עכשיו נלך לבית שלנו. אוקיי, אז אני זוכר שיש פה מערה, היא לא ממש ענקית, היא רק עמוקה קצת, אבל היא לא ענקית. שם יש גם נראה לי, אני לא בדקתי אותה. מערה היא גם לא ענקית. נכון, זה לא מערה. ושם יש מערה ענקית מוות, ואני ואחותי עדיין לא הספקנו לחקור את כולה, בגלל שהיא מאוד ענקית ונראה לי אין בסוף. אוקיי, קיבלנו גם רום יוטיוב. אוקיי, נעשה ככה, לא נהפוך את כולם לעצים, נשאר 12, נעשה אני לא עשיתי קרפטינג. ואז נעשה זה, נשים בתיבה הזאת את כל אלו. אני בכוונה השארתי את הזה. אז בואו בינתיים נחצוב עכשיו אבן, בגלל שזה המטרה של המיינקראפט להגיע לה. הנה זה המערה שיש בה נראה לי רק הול, אז נחצוב אבן. כבר על הפרק הראשון מצאנו בית, ואנחנו יכולים לגור. יש לנו מחסה מכל קריפרים, זומבים, כל מיני דברים, וכל
נמשיך עכשיו. בואו נלך לשם. שכן. הלו. רגע. רעים. הם חייב רעים. בואו פשוט ניקח. פה. בואי שכן. איפה את? לא. אז בואו ניקח מהר מזה. הנה את. אז זה לא בא לי אותך. בואי. בואי תיקחי. צפיתם, תנו לייק, סאב, רגע. שנייה חוזר. אז לא נפסיק עכשיו. לא. בעברית, אבל מה זה באנגלית? לא זוכר. זוזי הפרה. זוזי. יש לי רעיון. נקלע אותה. נו. למה אין לי פה? רגע. לא. וואי, נכון. בואו נכין קצת. אז את זה. תראה איפה את. נעשה לך ככה. אוקיי. אז תודה רבה שצפיתם. תנו לייק, סאב. תרשמו תגובות.